ברוכים הבאים להרצאה חמישית, אחת לפני האחרונה, בסדרת הרצאות לזכרו של הדוקטור ניסן נצר. אני רק מזכיר שסדרת הרצאות בחסות המרכז ללימודי הטקסט בירושלים, בראשות פרופסור לובה חרלאפ, וזה שיתוף פעולה עם מכללת ליפשיץ ועם האתר שלי לשון ידה. בהרצאה שלנו היום, יש לנו מישהי, נראה לי, רבים מכם מכירים, רות אלמגור רמון, אני מגדיר אותה המלכה האם של יועצי הלשון בארץ, היא לא אוהבת את ההגדרות האלה, אז זה על דעתי. רותי, מי שלא מכיר, היא יועצת לשון כבר יותר מ-50 שנה, מעוד ימי כל ישראל, וגם היום בכאן, תאגיד השידור הישראלי, ורותי גם מרצה במכללת ליפשיץ, וגם באוניברסיטת תל אביב, והיא חברת האקדמיה ללשון העברית, ואפילו זוכת פרס ראש הממשלה ללשון העברית. אז כל הטוב הזה ירד אלינו עוד שנייה, כשרותי תדבר על לשון השידור בטלוויזיה וברדיו, תמורות, שינויים, סייגים ועוד. יהיה זמן לשאלות בסוף, אפשר לכתוב תוך כדי הרצאה בשיחוח, בצ'אט, וזהו רותי, הכדור אצלך. אז רק תשתפי את המסך. שנייה. ערב טוב לכולכם, מירם, קצת הגזמת, ועכשיו אתה ככה מחייב אותי לדברים שלא לא בטוח שאני אעמוד בהם. טוב, ציירתי לכם פה סייג, ואני אדבר על כמה סייגים שאני מרגישה צורך להציב, בייעוץ הלשון, בעריכת הלשון, בשידור. בוודאי יש עוד, יש הרבה, אנחנו נתקלים בהם יום-יום. אני אתחיל מכמה דברים על ניסן נצר, שלכבודו אנחנו קיימים את ההרצאה הזאת. ניסן נצר, זיכרונו לברכה, היה איש לשון רב גוני מכל הבחינות. במישור ההיסטורי, הדיאכרוני, עניינו אותו כל רבדיה של העברית, מלשון המקרא ועד לשון ימינו. הוא אף כתב על כל התחומים האלה והרצה עליהם. מצד סוגות הלשון הוא עשה גם בלשון הכתובה, גם בלשון המדוברת ובלשון הסלנג, גם בצד המחקרי וגם בצד ההוראתי הדידקטי. מאיר פנים היה נצר נעים הליכות, ואפשר לראות זאת היטב ברעיון האחד שירעם הספיק להקליט אותו. תלמידיו אהבו אותו והעריכו אותו, ושיעוריו היו מבוקשים עד מאוד. כל התכונות האלה יחדיו. שוקעו בעבודת הדוקטורט שלו על לשון חז"ל אצל מדקדקי ימי הביניים, ובספריו הקריאים ומלאי התוכן, הניקוד הלכה למעשה, תרגילי הבאה מלשון יום-יום, עברית בג'ינס, ושלושת הכרכים המלווים את פרשות השבוע מצד לשונן, עברית של שבת. ולאחר ההקדמה הזאת, והניסיון להאיר מעט את דמותו של ניסן נצר, ברור לכל, לכל מי שזוכר את הפינה רגע של עברית, שבה זכיתי להמשיך את פועלו של אבא בן דוד, שלא היה מתאים ממנו, מניסן נצר, להשתתף בפינת הרדיו הקצרה, שניסתה להביא ענייני לשון בקיצור ובפישוט. אביא כאן לזכרו פינה מרגשת בדיעבד על מנוחה ועל מנוח. לאחר הקדמה בפי הקריין מנחם פרי, אמר ניסן לפני כ-20 שנה, זאת לא הקלטה, אני אקרא את דבריו. ואם אפשר לסכול בזום, אל נא תסכלו אותי על הפיסוק, הוא נועד להקל על הקורא, על המגיש, ולאו דווקא למלא את כללי הפיסוק. אני אציג לפניכם את הרגע הזה. מנוחה ומנוח. כיום המילה מנוח, כותב, אומר, אמר בקולו, ניסן את זה, לצערי הרב, לא נשארו לנו מקלטות של הפינה הרגע של עברית. כל מה שיש לנו הוא חומר כתוב, גם זה מזל גדול שיש לי, לקחתי את החומר הכתוב ואני יכולה לעשות בו חיפוש, וזאת ברכה גדולה, אבל הקלטות אין. כיום המילה מנוח נחשבת מליצית וגבוהה, ממנוחה, אך לשתיהן המשמעות של שקט, שלווה. עיון במקורן המקראי של המילים האלה מעלה כי הן מציינות בדרך כלל את המקום
מקום השלווה, ולא את השלווה עצמה. בסיפור המבול כתוב, ולא מצאה היונה מנוח לכף רגלה. וכאן מדובר בעליל במקום שלא נמצא לכף רגלה של היונה, והיא נאלצה לשוב אל הטבע. בספר במדבר כתוב על ארון הברית לפניהם, לתור להם מנוחה. מנוחה כאן היא מקום לחניה. בהצגת החוקים והמשפטים בספר דברים, מנוחה מקבילה לנחלה. כי לא ותם עד הנה אל המנוחה ואל הנחלה. ומכאן אנחנו אומרים היום, בא אל המנוחה ואל הנחלה. ומעל הכל דברי ישעיהו הנביא, וישב עמי בנווה שלום, ובמשכנות מבטחים ובמנוחות שאננות. נווה... תורידי טיפה, לא רואים את התת. סליחה. נווה, משכן ומנוחה, כולם מקומות. רק במיעוט הפסוקים במקרא, מנוח ומנוחה הם השלווה עצמה. שון ימי הביניים קיבלו שתי המילים. מנוח נפטר, ולמנוחות אל מקום הקבורה. ושני השימושים האלה קיימים גם היום. מנוח ומנוחה, פינת רגע של עברית של ניסן דצר. הפינה הזאת הייתה דוגמה לרגע של עברית, והבאתי אותה לכבודו ולזכרו. ועכשיו אביא פינה אחרת שלו, שתקשר אותי לנושא ההרצאה, לעניין הסייגים. תם ותמים. ראשיתם של התארים האלה במקרא, ושם הם חיוביים ביותר, ומשמעם שלם במידותיו. האל תמים דרכו, אומר מזמור תהילים, על יעקב כתוב, איש תם יושב אוהלים, ואיוב עליו נאמר, תם וישר וירא אלוהים. כמו איל תמים, כבש תמים שאין בהם מום. ומה קורה היום? שני התארים הם תמים, תם ותמים, נדרדרו לציין אדם נאיבי, לא ממולח, שקל להערים עליו. אולי יותר משנשתנה מובן המילה, נשתנה יחס הדור אל תוכנה, אל התמימות. הצדיק המושלם הוא אידיאל במקרא, וכיום הוא נחשב לעתים לחריג ולמוזר. התמים שבמקרא, הצדיק הגמור, אילו חי היום, היה רץ ומצהיר על כל שיעור פרטי שהוא נותן. גם היום הוא יקרא תמים, אבל לא בהכרח לחיוב. בפסיק, תמים היה בדורותיו, אומר רש"י על המילה בדורותיו, שצדיקותו של נוח נמדדה ביחס לדורו. ועתה מתברר שגם תמים אותם פניהם כפני הדור. אשר לתם, נראה שפיחותה החל כבר בלשון המשנה. הבן התם שבהגדה של פסח, למשל, הוא נטול ארמומיות ואף נאיבי. בפינה הזאת אנחנו נפרדים מניסן נצר, ועוברים לנושא דבריי היום, המבוסס על ייעוץ לשון רב שנים ברדיו ובטלוויזיה. סייגים בעריכה לשידור, דברים שאנחנו יודעים וגם מלמדים במישור התיאורטי, אך לא תמיד נקיים אותם. אנחנו אוהבים להשתמש במילה כמשמעותה בלשון המקורות, אבל לעתים נתחשב בשימושה בלשון ימינו. ובאמת אפשר להתחיל במילה תמים, שדיבר עליה ניסן, כבלשון המקרא. האיש הזה אינו תמים. הוא פועל ממניעים של תאוות בצע. השימוש הזה מקראי, השימוש הזה קיים גם היום. אבל נקבל גם את השימוש החדש, זה די ברור, זה די טריוויאלי, אבל אני מתחילה בזה כדי להתקשר לדברים שניסן. נקבל את השימוש החדש, האיש הזה תמים, אפשר להרים עליו בקלות. שימוש חדש, ויש בו מן השלילה אולי, כפי שאומר ניסן, בעולמנו שלנו.
אבל נראה התפתחות של העברית החדשה, התפתחות חוק, לגיטימית, שאינה סותרת דבר ברוח הלשון הירושלנות. ברוח הלשון זה דבר שאני אוהב לדבר עליו, הוא דבר די אינטואיטיבי, אבל הוא איכשהו בדרך כלל מוסכם על כולנו. ועכשיו באווירת השבועות האחרונים, אוהבים מונדיאל, פרס ענק מחכה לכם מעבר לפינה. האם נרצה פרסומת כזאת בשידורים שלנו או לא? יש פה כמה בעיות, יש פה דבר שאבא בן דוד לא יישאר אותו מעולם, אבל אני מרגישה שאין ברירה היום. היום השמטת שם הגוף, במיוחד עם ההתרבות של ההודעות הוואטסאפ, כל כך רגיל, אנחנו פשוט חוסכים זמן, אני מרגישה בעצמי. כן, אני חוסכת את הכתיבה של המילה אני יודעת שאני קצת חוטאת פה, והשאלה היא מה אנחנו נעשה בפרסומות שהן כל כך משופעות בדבר הזה של השמטת שם הגוף. כן, אז אוהבים מונדיאל, אבא בן דוד היה בוודאי מוסיף, אתם אוהבים מונדיאל. מה אנחנו מפסידים? מפסידים פה את הקצב, מפסידים פה את הקישור לעברית החדשה, כמובן שיש בזה חטא כלשהו כלפי העברית הירושה לנו, ויכולים להיות פה חילוקי דעות בין יועצי לשון. אני הגעתי למסקנה שלפעמים אין לי ברירה אלא לוותר פה, עושים סייג לעניין הזה, אין זה אומר שאני אבטר תמיד, וזה דבר שחשוב לי מאוד, גם ננסה להנחיל אותו. ואני יודעת שאנשים שהם, כמו שאני קוראת להם, שלמותנים, שלמותן זאת מילה שהאקדמיה לצערי לא אישרה, אומר לך, תאשר אותה, לפרפקציוניסט, ואני אומרת שאורחי לשון שלמותנים, יש להם חיים קשים מאוד. אני נניח אישרתי היום בפרסומת לומר אוהבים מונדיאל, האם אני בהכרח אשר בכל הפרסומות שירצו את השמטת שם הגוף, וגם אם יבואו ויאמרו לי כמו הילדים, להם הרשית ולנו את לא מרשה, לא תמיד אני אשתכנע מהנימוק הזה, פעמים רבות אני אומר כן, פה כן, פה לא, לפי הנסיבות. גם עניין של תחושה, אינטואיציה, לפעמים אני מתייעצת עם אחרים, מה דעתם, האם הם שומעים כמוני, לפעמים אני אבטר, לפעמים לא. מה אני אקבל בסופו של דבר בנפח הכללי של לשון השידור? כן? אני אקבל מבחינה סטטיסטית פרופורציה כלשהי, יחס כלשהו. כן? אני אבטר לפעמים, מתוך פרסומת מדוברת מאוד, האם אין זמן, צריך לחסוך מילה, כל מיני שיקולים. לפעמים גם זה תלוי ברמת היכולת הוויכוח של הפרסומאים, כן? אבל אנחנו נוותר לפעמים ולא נוותר תמיד, כן? ובוודאי שלא נזום את הדבר הזה, שמישהו יכתוב שם גוף ולומר, תוותר, היום מדברים ככה, בלי שמות. אז זה, כאן אני אמרתי לכם משהו קצת על האני מאמין שלי, גם כשמוותרים לא צריך לוותר תמיד, ואני מסתכלת על התוצר הסופי, אני מסתכלת על היחס בין הדברים, בשידור כולו, מה המאזין שומע, מה הצופה רואה. הוא מקבל יחס כלשהו, והיחס הזה בסופו של דבר, אם נניח ב10% מן המקרים הוא ישמע שכתוב על שם הגוף, אז זה המצב בשידור, אני פה מייצגת, אני מייצגת את על ידי זה שאני קובעת שהרוב יהיו תקינים ב100%, והמיעוט לא יהיו תקינים ב100%, אני מייצגת את מה שאני מאמינה בו, כן, בתמהיל, בסטטיסטיקה, בפרופורציה. עכשיו, לכל המשפט כולו, פרס ענק, כן, אבא בן דוד היה מקפיד, תמיד לומר פרס ענקי, אתם יודעים, ענקים במקרא, הם נפילים, זה בכלל כנראה שם של עם, כך חושבים, כן? עם גדול ורם בני ענקים, אשר אתה מתייצב לפני בני ענק, כן? מה, בעברית החדשה, ענק הפך לתואר, כן? מבצע ענק, המילה ענק שם היא תואר. כשאנחנו מתקנים למפרסמים, נאמר, מבצע ענקי,
מיד יש תחושה שהמילה ענקי היא מילה של ילדים, ככה, מילה של ילדים. מטוס ענקי, יאמר ילד שהוא רואה מטוס גדול בשמיים. זה משהו שהתפתח בעברית החדשה, ואנחנו חושבים שאפשר להתיר את העניין הזה ולומר פרס ענק. אפשר להתווכח איתי, והיום ירעם סחלי והתכוננו למפגש, בשקט בשקט, שהוא תמיד מתקן ולא מתקוממים. אז בסדר, אז אם לא מתקוממים, אפשר גם לנסות, אפשר לומר פרס ענקי. אני חייבת לומר שגם אני שומעת את הצד הילדותי שבמילה ענקי. כן? וזה קצת, היינו אומרים ככה שהיינו ילדים. וכשאומרים פרס ענק, מרגישים שזאת אמירה של גדולים. גדולים לא ענקים, גדולים בגיל. ולכן אני הייתי מבטרת פה. היום אני אפילו מגלה שאני אפילו לא מנסה לתקן הרבה פעמים, כי אני בעצמי מרגישה שמשהו בענקים מפריע לי. אז הפתרון, כן, אף על פי כן יועצי הלשון נוטים להיעתר לשימוש במשמעתו, אמרנו. רגע, מפויות לי התמונות. נשאיר את המשמע, מה אתם חושבים על מעבר לפינה? אני יכולה לשאול אתכם, לשאול מה דעתכם. מעבר לפינה, היא מן הביטויים שהם תרגו מאנגלית, בלי שום ספק, around the corner, אבל הם אינם סותרים דבר בעברית, ויש בהם אפילו משהו יפה. זאת אומרת, למה שאני לא למה לא אאמץ תמונה שבאה משפה אחרת, אף על פי שהיא לא כן, באה משפה אחרת, ואיננה סותרת דבר בעברית. הרי זה ביטוי שהיה יכול להיווצר גם בתוך העברית, יש פינה ויש מעבר לה, ויש פה גם דמיון הצליל בין אובר ומעבר, שזה מעניין בפני עצמו, ואני חושבת שלא לפסול את זה בגלל עצם העובדה שזה בא מהאנגלית. אגב, זאת גם דעתי, וזה יש לי למשל ויכוח לגיטימי שמותר שהוא יהיה בין אנשי לשון על מסביב לשעון. כן? יפה מאוד לומר, הם עובדים יומם ולילה, זה באמת נהדר, יומם ולילה, כל היממה, 24 שעות ביממה, הכל יפה מאוד, יומם ולילה הוא אפילו ממש מקורי, אני שואלת את עצמי, אני רואה פה את השעון על הקיר מולי, ויש מחוגים שהולכים מסביב, והביטוי מסביב לשעון, הביטוי מסביב לשעון, יש לו, הוא מתקבל בעברית בקלות, הוא לא סותר שום דבר במבנה לעברית. לכן אני אומרת, אני אציע יומם ולילה, זה יפה מאוד, אבל אם מישהו מתעקש על מסביב לשעון, אני נוטה לבטר, לא, כמובן לא מחייב אף אחד, אבל זו דעתי. עכשיו אני עוברת לעניין אחר. כן. זאת פרסומת שהמצאתי, אבל היא מבוססת על משהו שהיה. מאז שקניתי את מחמם המים של קטיה, אני גר באמבטיה. מאז ש... מדברת על הצירוף מאז ש... דרך המקרא היא מאז קניתי, מאז קניתי. למשל, כותבת לכם את הפסוק משמות, ויהי ברד ואש מתלקחת בתוך הברד הכבד מאוד, אשר לא היה חמוהו בכל ארץ מצרים מאז הייתה לגוי. נראה לי שהיא גם לא הייתה מאז ועד היום. וזה הצירוף, מאז הייתה. כלומר, גם מאחר שמאז הוא ביטוי מקראי, לא ייתכן הצירוף מאז שהייתה. אין לנו גם מאז אשר הייתה, זה לא קיים. אז יש לנו פה ביטוי מקראי, מאז פלוס פועל. היום, המילה מאז התערבלה בכל מילות קישור האחרות, לפני שמאחר ש... ואנחנו אומרים מאז שהייתה. אני בדרך כלל מתקנת את הדבר הזה בפרסומת, ומה אני מציעה? כמובן אפשר להציע מאז הייתה, כן? או לומר פה, מאז קניתי את מחמם המים.
מיד אני מעלה את המשלב. בכל תיקון של העלאת המשלב הוא בעייתי, יש בו בעיה, כי הוא שכתב את התצומת. מאז שקניתי את זה, ככה מדברים, הוא יגיד לי, ככה מדברים. נכון, ככה מדברים. ואני לא אוהבת, אז קניתי. אני יכולה להציע, מה עוד אני יכולה להציע? אני יכולה להציע מיום שקניתי, כן? או מהיום שבו קניתי. יש פה, זה, יש פה הבדל משלבי קטן, כן? מיום שקניתי קצת גבוה. מאז קניתי הוא הגבוה ביותר, גבוה מאוד, מקראי גבוה. מיום שקניתי קצת יותר משתלב בלשוננו. מהיום שבו קניתי, שהוא ביטוי ארוך יותר, וזה חסרונו, אבל הוא המדובר ביותר. ואני מנסה למכור את שלושת אלה. מאז קניתי, מיום שקניתי, מהיום שבו קניתי. אם יש ויכוח, לא מקבלים אף אחד מהם, אז אני יכולה להתעקש, ואני יכולה לוותר. היום הנטייה שלי, אני בעבר לא ויתרתי, היום הנטייה שלי, מוותר. על אותו מקרים, במיעוט המקרים, לא תמיד. אני תמיד אציע את הפתרונות, שלושת הפתרונות שנתתי פה, כל אחד במשלבו, אבל אני אבטר אם מתעקשים, כן? ואתם צריכים להבין שהוויכוחים האלה הם ויכוחים של ממש, ויכוחים מרים. וההתעקשות היא לפעמים כרוכה בטוב, נלך לרדיו אחר, שם יתנו לנו, ופתאום מציבים על מצפוני מאות אלפי שקלים. זו בעיה. לזה אני קוראת מילה בסערה, ככה זה בפרסומת לפחות, והרבה פעמים אני מבטרת, והגעתי עכשיו למסקנה שבאמת לא נורא לאשר מאז שאין, אני לא יכולה לשמוע מה דעתכם, אבל בסוף אם יהיה זמן לשאלות, אז אשמח לשמוע. אז זה סיפור מאז. אני כתבתי פה, סליחה, לא הראיתי לכם, הצעת עריכה מעטי, ומשלב נמוך יותר מיום שקניתי, מהיום שבו קניתי, אם אין ברירה, מבטרים. וזה עוד סיין. עכשיו אני רוצה להגיע למשפט, ייתכן שהיו, יש בקרבכם אנשים שכבר שמעו את הדבר הזה, אבל אני חושבת שזה ככה מייצג מצב באופייני לזה שנתקל בו עץ לשון. בתרגיל בעריכה לשונית שבו הצגתי משפטים הטעונים עריכה, היה אחד המשפטים זה שאתם רואים פה. בפעם הראשונה מזה 10 שנים הצליחו רוב המתחרים להעלות את ההר המושלג. עכשיו אני רוצה לדבר על משהו שלכבודו אני נתתי את המשפט הזה. תכליתו העיקרית של התרגיל, של המשפט הזה, הייתה להזהיר מפני מחיקה אוטומטית של אות השימוש מהם. כי אנשים לומדים, אורכי לשון לומדים, שאין בעברית מזה, אלא יש זה. זה 20 שנה אנוכי אימא, כן? זה, ואין מזה 20 שנה. לכן, כן, אם המלחמה נמשכת זה, המלחמה נמשכת 30 שנה, אני אוכל להגיד, לא, מזה 30 שנה יש כאן, נמשכת כאן מלחמה, אלא זה 30 שנה. זה נכון. לא, המילה זה שוות ערך פחות או יותר למילה כבר. כבר 30 שנה יש כאן מלחמה. זה 30 שנה המלחמה נמשכת. עכשיו תראו מה קרה בעשרות השנים האחרונות. העורך יכול להתקל במשפט, בפעם הראשונה מזה 10 שנים, והוא למד שאין מזה אלא יש זה, מה הוא יעשה? ימחק את המם, כן? ויקבל בפעם הראשונה זה 10 שנים. ואני טוענת שזה משפט לא הגיוני ולא נכון ולא טוב, כי מה ההיגיון לומר בפעם הראשונה כבר 10 שנים? הרי אין פה אירוע שנמשך כבר 10 שנים, אין פה אירוע שנמשך זה 10 שנים, אז צריך להבחין בין מזה לבין מזה לבין מזה. יש מזה שהוא באמת כבר, משמעותו כבר, ואז אפשר להשמיט את המם, כן? זה 10 שנים מנסים לעלות על ההר ולא הצליחו, או, זה בסדר. אבל ברגע שאומרים בפעם הראשונה מזה, אל תמחקו את המם, לא זה הדבר הנכון. צריך למצוא פה משהו אחר. אני מחזירה את המם,
מה אפשר להגיד פה? בעצם עברו 10 שנים שבהם לא הצליחו לעלות על ההר, נכון? לכן אני צריכה לומר, בפעם הראשונה, ואני מסכמת פה את זה, כתוב לכם, לא נציע בפעם הראשונה זה 10 שנים, שהרי זה 10 שנים, שווה כבר 10 שנים, ואין פה אירוע שנמשך כבר 10 שנים, אלא נציע בפעם הראשונה לאחר 10 שנים. אני אומרת, אפשר לומר גם, יש עוד ניסוח, אבל תראו למה הוא לא כל כך מוצלח. אפשר לומר, בפעם הראשונה, ב10 השנים האחרונות. אבל אז אנחנו מתבלבלים, כי אנחנו מקבלים בפעם הראשונה, 10 השנים האחרונות, זה לא כל כך מוצלח. לכן, אבל תיאורטית, אני חושב, לפעמים אני בוחר גם בפתרון הזה, אבל לא בדבר כזה, לא במין ניסוח כזה. פה אני אומר, פשוט בפעם הראשונה, לאחר 10 שנים. אני חייבת לומר שזה תיקון שאני מאמינה בו, אני כאן לא אבטר, זה לא החלק של המשפט שבו אני מתקשרת להרצאה, פה אני לא אבטר, אני אראה לכם תכף מה הביטור שצריך לעשות, שהוא גם קשור בבורות מסוימת שלי, לכן אני אוהבת לדבר על הבוריות שלי, לא מתבייש על בן. אז עריכה לשידור, בפעם הראשונה לאחר 10 שנים הצליחו רוב המתחרים עכשיו לעלות את ההר, לעלות על ההר, כן? ועכשיו בא פה סיפור שאני רוצה לספר, שהיה בי היה המעשה, שחזרתי את התרגילים האלה, אני התכוונתי, כן, שיתקנו גם את הכתוב לעלות את ההר. כי לעלות את ההר נראה בעיניי השפעה של אנגלית to climb the mountain. זה באמת נכון, אבל כל התלמידים החזירו לי את העבודה ותקנו לעלות את ההר ללעלות את ההר. ותלמיד אחד שהוא ידען השאיר את המשפט הזה, את לעלות את ההר. והוא יודע את הנחל בוריו, והוא תיקן את החלק הראשון ואת החלק השני שאיר כמקורו. לחיזוק עריכתו, הביא את הפסוק, וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען, ויאמר אליהם, עלו זה בנגב, ועליתם את ההר. אמנם יש במקרא גם עלה על, אבל לא במשמע טיפוס, כגון, עלה על הארץ הזאת והשחיטה. עלה על הארץ. אז לא נותר לי אלא להודות לתלמיד, שהוכיח שוב, את הספר של דברי רבותינו, ומתלמידיי יותר מכולם. עכשיו השאלה היא בשידור. עדיין השאלה עומדת, כן? האם אנחנו נאמר בשידור לעלות את ההר, או נאמר לעלות על ההר? אז עכשיו פה צריך ללמוד מזה משהו, עורכי לשון צריכים ללמוד מזה משהו. נניח שמישהו כתב מאמר וכתב בו עליתי את ההר, כן? האם נתקן או לא נתקן? אז אני, עד שלא היה בידיעתי, לא היה בתודעתי, הייתי מתקנת. אחרי שאני מכירה את הפסוק, אני צריכה עכשיו לשקול את שיקוליי לפי התוכן של המאמר, לפי הלשון שלו הכללית, לפי כותב המאמר. אם יש לפניי מישהו ידען שרצה דווקא להגיד פסוק כדרך התנך, ולא סתם הוא אמר לעלות את ההר, ואני העורך, הבור מהכותב, אבוא ואמחק וכתוב לעלות על ההר, אני אעשה מה שלא נכון. עכשיו, יכול להיות שאותו אדם לא כל כך יודע תנ"ך, הוא רק מושפע מאנגלית, כן? והוא סתם כתב לעלות את ההר. אז יש, אם יש שיג ושיח עם הכותב, במקרה הזה הייתי הולכת לדבר איתו, והייתי שואלת אותו, תגיד, בכוונה כתבת? אפשר גם לראות אם זה מתאים לסגנון הכללי של המאמר, או הספר שהוא כתב או לא. אבל אנחנו צריכים להיות, אני אומרת את זה היום בפעם השנייה, אנחנו צריכים להיות זהירים מאוד בעניין הזה של לתקן למה שאנחנו רגילים, לתקן את מה שלא נשמע לנו טוב, כי מה שלא נשמע לנו טוב, לפעמים הוא דווקא הנכון והנמצא במקורות. גם אז לא חייבים, הנה אני אומרת בלשון השידור, אני אעדיף לומר היום לעלות על ההר, לא לעלות את ההר, כן? אני אעדיף, ככה אני חושבת, אבל אי אפשר לפסול את זה, אם יבוא העורך ויגיד לי, לא, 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 תראי, יש פה פסוק בתנ"ך, אני רוצה לומר, כרוך הפסוק, אי אפשר לומר לשום דבר. זה תמיד מזכיר לי את שכבר
רבים מכם אולי שמעו את הסיפור הזה, אבל זה אחד מהזיכרונות הקשים שלי מלימודי הלשון, שנתנו לנו לתקן 10 משפטים בבחינת הבגרות בזמני, היינו עושים משהו מאוד אכזרי. היינו נותנים 10 משפטים, והיו, יש פה משפט אחד נכון, כל השאר לא נכונים, טעונים תיקון, תקנו את 9 המשפטים הלא נכונים, והשאירו כלשונו את המשפט הנכון. עכשיו, מה הם נתנו משפט נכון? הלומד ילד למה הוא דומה? בדיוק כתובה על נייר חלק. הלומד זקן למה הוא דומה? בדיוק כתובה על נייר מחור. לא למדתי משנה מימיי, לצערי, עד בחינת הבגרות. רק אחר כך. ולא הכרתי את המשפט הזה בפרקי אבות. אמרתי לעצמי, מה זה לומד ילד? אז ברוב חוצפתי החלטתי שזה משפט שגוי ותיקנתי אותו, מצאתי משפט אחר שהחלטתי שהוא הנכון, וכך הפסדתי את כל הסעיף הזה בפנות הבגרות. אז בסדר, היה מותר לי, הייתי תלמידה, אבל לומד יהיה לך מוזר, רגע, לך תבדוק. אולי זה משפט מהמקורות, אולי איש ידען ואתה לא יודע. אז לכן אני אומרת, אולי התכונה החשובה ביותר של העורך, בכלל של האדם, אבל של העורך, אני לא מחנך את בני אדם, אני מנסה להנחיל את מה שאני יודעת בעריכה. היא צניעות, היה צנוח, קראתי להרצאה אחרת פעם במכללה, הצנע ארוך. היא באמת, אני חושבת, הבאתי אז גם את הדוגמה הזאת, כי היא באמת דוגמה, אני חושבת, יפה. אז במקרה הזה היה מדובר בתרגיל שקשלתי במידה כלשהי בניסוחו, אבל הסכנה הגדולה עורבת לעורך, אני רק מסכמת, בתחום הזה היא תיקון מקלקל, הנובע מאי ידיעה של מילה, ביטוי או דרך ניסוח מלשון המקורי. הצעת העריכה שלי תהיה, בפעם הראשונה לאחר 10 שנים, הצליחו המתחרים לעלות את ההר או לעלות על ההר, שניהם אפשריים, עדיין בלשון השידור, אני חושבת שאני אעדיף לעלות על ההר, אלא אם כן, שוב אני אומרת, סליחה שאני חוזרת על זה, זה נראה לי עיקרון חשוב, יבוא העורך ויאמר, לא, לא, אני רוצה לומר כמו בפסוק במקרא, אז אני כמובן לא אתנקח את זה. אני די קרובה לסיום, אנחנו יכולים אחר כך לפתוח את הדיון לשאלות, אבל אני רוצה גם, אנשים שמכירים אותי אולי שמעו את זה כבר מפי, אבל זה נושא שעשיתי לפעם רגע של עברית, שוב, מתקשר לנושא ההרצאה שלנו, והוא הביטוי בצוק העיתים, ששינה את צורתו, ביטוי מקראי ששינה את, שינה את מבנהו התחבירי. אז אני כמעט השתנה במעמד התחבירי ובמשמעות של הביטוי בצוק העיתים. בואו נקרא יחד, היום בצוק העיתים, כמו בשפות השופטים, כגון, יום עיון בנושא חוסן בצוק העיתים, השפעת המצב הביטחוני על תושבי הדרום. וכן, בצוק העיתים נאלצו השופטים לעסוק בעשרות תיקים בשבוע. אתם רואים שכתבתי פה לפעמים עיתים ביוד, לפעמים בלי יוד. הפינה הזאת נולדה במקורה לפני ניסוח כללי אקטיב חדשים, לעתים היינו כותבים אז בלי יוד, היום התרגלנו כל כך, כמו שרונית גדיש אומרת הרבה פעמים, לכל דבר מתרגלים, אני זוכרת שהוחלט שהמילה מילה, זאת הייתה החלטה אישית על המילה מילה, שהמילה מילה עשית תמיד בלי יוד, כדי להבדיל מברית מילה, ומי שכתב מילה ביוד, word, ביוד, נראה לנו הדבר הנורא ביותר, לא יכולנו לראות את זה. יום אחד החליטו שאת שתי המילות כותבים ביוד, את המילה, גם את המילה שהיא word, והיה בהתחלה קשה מאוד. והיום, תראו, מי יכול לראות את המילה מילה בלי יוד? כן? כל כך התרגלנו. תמיד דוגמה שאני אומרת לעצמי, כמו שפעמית גדיש אומרת, מתרגלים. אז באמת מתרגלים. אז כמו שמחתי, אבל אמרתי את זה, אבל לא חשוב. אז, כן, על הכתיב של המילה עיתים. כן? אז היום אנחנו כותבים עיתים ביוד, אולי עוד לא התרגלנו לגמרי, אבל אנחנו הולכים ומתרגלים. מהו צוק העיתים במקרא? דניאל, אתה יצאתי להזכירך בינה,
סליחה, ספר דניאל פותר החלומות של נבוכדנצר מלך בבל, ששמע מפי אלוהים. ואכן, דניאל מקבל מידע על המועד שבו יבוא קץ לגלות בבל, ועל מועד בניין הבית השני. הם לא אומרים לי, ירם, תגיד לי מתי צורך לגמור. יש לך עוד זמן, הכל טוב. לא. מקבל מידע, דניאל, על המועד שבו יבוא קץ לגלות בבל, ועל מועד בניין הבית השני. אבל לא בקלות התחלפו הזמנים האלה. בלשון ספר דניאל, תשמעו את האינטונציה שלי, תשמעו את המוזיקה, ובצוק העיתים. ובצוק העיתים. זה משפט. כלומר, העיתים, הזמנים, יעברו במצוקה. טוב. השימוש הזה שונה מן המקובל היום. במשפט שהצגנו, בצוק העיתים, פירושו שהזמן זמן מצוקה, זמן של צוק. בלשון ימינו בצוק העיתים כמו בחלוף העיתים, כלומר בצוק צורת מקור, כמו בחלוף. והצירוף בצוק העיתים איננו משפט, אלא תיאור זמן. ואילו בפסוק בצוק העיתים הוא משפט לעצמו. זוהי קביעת עובדה, העיתים במצב של מצוקה. המילה צוק היא שם עצם במשמע מצוקה. אני מדגישה את זה מפני שקשה לנו לקלוט את זה. נראה שהעברית החדשה, כבר בספרותה המוקדמת, הביאה לידי השינוי הנהוג היום. חבל שהניח את הנוצה מידו. חבל שהניח את הנוצה מידו, כותב ביאליק בסיפורה סוחר. מפי סוחר שהיה בראשיתו סופר. בצוק העיתים האלה אין בודקים לפרנסה, הוא אומר. אולי כדאי לו להניח את כל העסקים ולחזור אל הנוצה. כאן, בצוק העיתים, כשימושנו היום, תיאור של זמן. אבל בדברי דניאל, מקור הצירוף בצוק העיתים, העיתים נתונות במצוקה. אז זה מתקשר להרצאה שלנו, מפני שהשאלה היא, ואנחנו, השאלה, התשובה די ברורה, כן? אנחנו כמובן, הנה גם ביאלי כתב כך, וכמובן נשתמש בביטוי בצוק העיתים, כמו שאנחנו משתמשים בו היום. כן? בצוק העיתים עושים כך וכך. אבל צריך לפעמים לזכור גם את הביטוי המקורי. ושוב, אם מישהו משכיל ויודע מקרא, כותב, בצוק העיתים, הוא כותב משפט שלם, וזה כל כך יפה, אני חושבת שאפשר להשקיף על ביטוי בשתי צורות, במשקפיים המקראיים ובמשקפיים של לשון ימינו, וכמובן זה לא דבר שנקפיד ולא נגיד, זה לא נכון, בצוק העיתים הוא לא תיאור, הוא משפט שלם, לא. נאשר את ההתפתחות בעברית החדשה, אבל אם מישהו מתעקש להשתמש, שלא מתעקש היא לא בדיוק המילה, כן? משתקש להשתמש ב... רוצה מאוד להשתמש בה בצורה המקורית, כמובן, לאשר, אולי צריך להעיר לו אם הדברים לא ברורים די הצורך, כשאדם יקרא את זה בעיניים של היום, צריך להבהיר לו שהכוונה היא אחרת, אבל אני חושבת שההסתכלות הזאת, כמו בקלידוסקופ כזה, רגע על הביטוי בצורה כזאת ורגע על הביטוי כזאת, וזה אחד הדברים היפים בעברית. טוב, אני בעצם את מה שהכנתי, סיימתי, זה היה מהיר, כי אתם לא התערבתם, אז אם יש שאלות, אני אוכל... אני רוצה אולי עוד דבר אחד, בדרך של אסוציאציה, אסוציאציה, המילה עוד, האקדמיה עוד לא מצאה מילה, באמת הגיע הזמן. למה יש? אבל היא לא התקבלה, הם ביטלו אותה. מה זה היה? ביטלו אותה? מתי ביטלו אותה? אני חושב, אולי לא, אולי אני טועה. מה המילה שאתה אומר? משהו במשקל של תקציר. כן, תסמיך. מה? תסמיך, נכון, תסמיך. אז נדמה לי שביטלו, אבל אם אני טועה, צריך לבדוק את זה. אולי ביטלו והחזירו, אבל שזה לא ידוע לי. תסמיך, זה לא הכי מוצלח, אולי אפשר למצוא משהו. טוב, אין מילה, או אולי יש מילה, אני אומר בינתיים אסוציאציה. אז מה רציתי לדבר על איזה אסוציאציה? כן, היא, גם זה למדתי מבן דוד, וצריך לחשוב את זה היום, אתם יודעים. הרבה פעמים אני משוחחת בדמיוני עם אבא בן דוד.
אני יודעת שהיום הוא היה, היום הוא היה משנה כל מיני דברים בקביעות שלו, כיוון שכבר מקביעותיו עברו 70, 60, 50 שנה, בשנים, הזמן רץ מאוד. אני זוכרת שפעם, נתן נחמיה, שאולי הוא בינינו פה, אני לא יודעת, אבל נתן פעם אמר, בא אל בן דוד ואמר לו, בן דוד, אתה לימדת אותנו ככה, והנה במאמר שלך, אתה כותב ככה, אז הוא אמר משתנים, בן דוד אמר משתנים. אז אני מאמנה שאילו היינו פוגשים אותו היום, הוא היה משתנה בכל מיני דברים. עכשיו אני אגיד על מה אני מדברת. נניח מדברים על איזה משחק של קבוצת כדורגל, ומדברים על משחקה העיקש של מכבי תל אביב. כן? אז מה זה העיקש הזה? בא בן דוד ואמר, לא, אתם לא יכולים לומר משחק עיקש, עיקש במקרא, עיקש ופתלתול, מי שמעקש את דרכיו, הולך, הביטוי היה הולך סחור סחור, מי שהולך סחור סחור, ביטוי כל כך יפה, הוא העיקש. מה אנחנו צריכים לומר? מילה שמננטו ימי ביניינית, ימי ביניימית, עקשני, המשחק העקשני. ובאמת, פעמים, זמן רב אני תיקנתי את הדבר הזה, ומצפני די מוקדם התחיל למקוף אותי בעניין הזה. איך אפשר היום, כן, לקשמות של עקשני נקשר יותר לעקשן, ועקשן הוא פחות טוב, כן, עיקש הוא לאו דווקא רע, להפך, עיקש היום, משחק עיקש הוא דבר טוב, כן, הוא שעומד על דעתו והוא מצליח. אז שאלה, שאלה, לפעמים אני חושבת לכבודו של בן דוד אני אשנה לעקשני, לפעמים אני אומרת, הגיע הזמן לקבל את המילה עיקש במשמעות החדשה. אלה לבטים, כן, ואלה, לפעמים שוב אנחנו יכולים ליצור את מה שמצפוננו שלם איתו, אם אנחנו עובדים בגוף מסוים, בעיתון מסוים, במערכת שידור מסוימת. מה קרה? אה. לא, רק השיתוף ירד, הכל טוב. אה, זאת הערה של אביבית, כן. אבל אולי לא טוב, נמחק את זה. בכל מקום, אני אומרת לפעמים אפשר לפתור את העניין שוב, גם את הבעיה המצפונית שלנו, וגם את הבעיה של העברית באמת, בצורה של פרופורציה, בצורה של סטטיסטיקה. זו דעתי, ואולי גם פה אפשר לנקוט את אותו העניין. לתת מקום למילה עקשני, לתת מקום, הספק בעיניי אם נצליח לתת מקום למילה עיקש, במשמעות המקורית. יכול להיות שכן, כן, אתה אדם עיקש בדרכו, השאלה אם יבינו אותנו תמיד בעניין הזה, שאלה אם נובן או לא נובן. אני אומר, צריך אסור להיות עקשנים בעניין. כן? צריך לדעת מתי לוותר, ולא נורא לוותר לפעמים, ולא לוותר תמיד. וזה דבר שאני יודעת שיש אנשים בקרבנו שסותר את האופי שלהם. כן? אז אם אני מוותר במקום אחד, אני חייב לוותר תמיד. אני חושבת שזה לא נכון. אני חושבת שצריך לראות את התמונה הכללית. אז זהו, בזה אני סיימתי את מה שהכנתי, ואם אתם רוצים לשאול שאלות. טוב, מי שאול שאלה יכול raise hand, וככה נוכל לתת לו לדבר. בינתיים, יש כאן שאלה על ענק וענקי, רותי. מי שאומר, אם את מאשרת פרס ענק, מה תגידי ברבים? פרסים ענקים או פרסים ענקיים? אליבא דענק, לא... לא, אם אני בוחרת בענק, אני לא אעבור פתאום לענקיים לכבוד הרבים. אז פרסים... אם אני... לא, פרסי ענק. השאלה היא... רגע. זו תשובה בבנת בריש, כן? רגע, נקטע. נקטעתי? נקטע, כן, תגידי אותו. כן. מי זה כותב? כן, פרסי ענק. אני חושב, זאת שאלה טובה, אבל אם היחיד הוא פרס ענקי, אז כמובן פרסים ענקיים. אם היחיד הוא פרס ענק, אני אראה בזה מעין סמיכות, כן? ואני אומר פרסי ענק. נכון, אפילו יכול להיות שיש פה איזו סופלציה מסוימת, אז זאת שאלה טובה, שמשום מה לא חשבתי עליה עד היום, אבל יכול להיות שאני אצור פה סופלציה בין היחיד לרבים, אני אראה ביחיד, שם פלוס תואר, וברבים סמיכות, כן?
אני צריכה לחשוב על זה, אני לא אומרת, אני אומרת שאני צודקת במאה אחוז, אולי יש... אני חושב, זאת האינטואיציה שלי, לומר פרס ענק, פרסי ענק. איך אתה אומר? אתה הרי זה שמתיר את זה כל הזמן, מה אתה אומר? אני לא נכון לך, זה רפי שאל, אז אני לקחתי את השאלה של רפי. אז זאת שאלה יפה שלנו, ככה, עירייה מהמותן, פרס ענק, פרסי ענק. מישהו כותב? יש פה שאלה, אבל היא נמחקת לי מיד, אז אני לא רואה. איך את מתייחסת למשפטים בשידור שמערבים הווה ועבר, כמו אתמול היא נתקלת באדם ש... יפה, שאלה מצוינת. תראו, יש פה יחס עקרוני ויחס אד הוק, כמו הגישה שלי בכל, כן? היחס העקרוני שלי לזה הוא שלילי. אני לא אוהבת את זה. אני לא אוהבת שכתב מתחיל פתאום לעבור להווה, הוא מתאר, ואז יש לי תמיד דיונים עם כתבנו בדרום, אני יכולה להגיד מי זה, זה לא סוד, כי אני לא אומרת עליו שום דבר. איציק זוארץ, הוא נוטה ללכת ולצלם את הדברים בעת התרחשותם. ועכשיו הוא בטלוויזיה, אני יותר אדם של רדיו, אני שומעת צלילים, גם שקוראים לי כתבה בטלפון, אני יותר שומעת, את שומעת הדברים, אני מדמיינת אותם. ואז הוא פתאום עובר, ואז המשטרה לוחדת את ה... וכולי וכולי. ואז הוא אומר, מה עברת פתאום להווה? למה הווה? תמשיך עם הדבר. אנשים לא, המאזינים שלנו, צופים מאוד, מתלוננים על הדבר הזה, כן, על הדיבור ההווי הזה. ואז הוא אומר, לא, אבל הנה, רואים את זה בתמונה, זה ממש רואים את זה. ואז אם יש לי מזל, אז יש במשפט גם נראה ולא נראה, ואז יש לנו התגבות לתרגל את הכל נראה, ואנחנו עושים את זה. אז זאת אומרת, עקרונית, אני לא אוהבת את זה, אבל כשיש לזה סיבה, יש לזה תירוץ, לא תמיד חייבים לראות. לפעמים, אני אומרת, מכתבי מאזינים בנושא הזה, והם אומרים, מה פתאום אומרים להווה? ואני אומרת, תראו, יש פה איזה יצר של דרמטיזציה, זה לא דבר רע, ואתה מתאר במיוחד ברדיו, דווקא כשלא רואים, כן? הוא רוצה שאתה, המאזין, ממש תדמיין את התמונה בעת התרחשותה. למה לא יעבור להווה? לפעמים, שוב, אני אומר, לא אומרת תמיד, כל פעם שקוראים לי כתבה כזאת בהווה, אני אומרת, למה לא תעבור לעבר? עכשיו, אני מחכה לתשובה, אני אומרת, לא, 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 זה נורא חשוב לי פה, זה, אני רוצה שהמאזין ירגיש שהוא עכשיו רואה את זה. זה יצר ספרותי של כתב שאני לא יכולה לדכא אותו. אז לשאלה, שאלה המצוינת הזאת, אני אומרת, אני לא אוהבת את זה באופן עקרוני, אבל הרבה פעמים אני לא אתנגד. טוב, אלישה הצליח כמו ילד טוב. כן. רותי, אפשר לשאול שאלה? אין שאלות, יש מנכון. בהחלט יופי. איזה יופי, אליהו. תודה רבה. אליהו הידען, תודה. הרבה פעמים מופיעות בפרסומות, כנסו לאתר, כנסו לכאן, כנסו במקום, היכנסו. אני לא שמעתי עוד פעם, או שמישהו יכול לתרגם? כנסו לאתר, למשל. כנסו לאתר? מה, אתה רוצה לשמוע דעתי? אני יודע דעתי, אבל... זה לא יאמר במקומותינו, לא יאמר. אבל זה מופיע, זה מופיע. אני יכולה להגיד לך, בסדר, כל השימוש אחרת, תשמע, אם לא מופיע שום דבר, לא צריך יוצא לשון. צריך אותם, כי הדברים מופיעים. אז אין שום ספק ששומעים את זה, מתקנים. בפרסומות זה לא יהיה. אני מודה שלפעמים יש להם פטנט כזה, להבליע את ההי הזאת, כן, ולשכנע אותנו שהיא שם, אבל היא חצי לא שם, כן? אז זה אלה פטנטים שאי אפשר למנע. אבל אלישה, תודה על השאלה, לא נרשה את זה בשידור. לא, כנסו, אולי רק בצירוף הסלנג כנסו, כנסו. תמיד יש חריגים, מישהו מצטט משהו, כן? אז כנסו, כנסו, בסדר. אבל עקרונית לא נרשה את זה. וזה הרבה, אנחנו מקבלים הרבה מאוד, אני לא יודעת אם חגית דורון פה נמצאת, אנחנו מקבלים הרבה מאוד, נמצאת חגית, הרבה מאוד פרסומות, נכון, חגית, שיש בהם כנסו, וגם בתשדירי השירות שאני עוברת עליהם, יש הרבה מאוד, כנס לא, אין כנס, אבל כנסי, כנסו יש. כן, עוד שאלות? רגע, אני לא רואה אם אתה רואה. אני בשיחוח. מישהו עוד רוצה לשאול? אם אין עוד שאלות, אז... אין שאלה שזה יערה. מה? לא, זה הערות כאלה, זה לא איזה... אין שאלות? יוסי, אתה מצביע או שזה סתם אתה...
אני לא יודע אם אתה מצביע, אז אני צריך לדבר. טוב, נראה לי שאין עוד שאלות. לובה, את רוצה להגיד משהו? אבל זה מעניין אותי דווקא מה שכרגע היה כתוב, על ה... תגיד לי. וגם נתנו את המילה העברית לסופלציה. רגע, אפשר להחזיר את ההערה הזאת? כן, רגע. הערה של אורלי, אולי שהיא אולי יכולה לדבר בקולה. כן, אז מה היא כתבה? רגע, אפשר? ירם, אפשר לשאול? זה שם דבר, אני לא מצליח לקרוא את השם שלך, תפתח את המצלמה כי לא רואים אותך. אפשר לשאול, ירם? מי זה? זועבי יומנה? יוסי פרץ. יוסי פרץ. כן, תשאל. בבקשה. אפשר לשאול? כן. כן. רות, מה דעתך בנושא של מילת השלילה בהווה? אינני אומרת או לא אומרת. אני שם לב שבדברייך לא כל כך מקפידה בנושא. נכון. אני אינני מקפידה. קשה לי, אני חושבת שבאמת צריך להקל בדבר הזה, זאת הרגשתי, אבל בכל הקשר שהוא גבוה יותר, וגם בלשון החדשות, אני בהחלט לא מקפידה בלשוני שלי, אני מסכימה, אבל אני חושבת שצריך להקפיד, בוודאי בלשון החדשות של הדבר הזה. אוקיי, תודה. אני רואה שיומנה רוצה לשאול. ההערה של זועבי יומנה. הוא לא פותח את המיקרופון. אחסה, אני נותן לך גם, תפתחי את המיקרופון. כן, שלום לך. שלום לכם, יופי, תודה לכולם. רציתי לשאול, בבקשה, אני לא כל כך מצליחה להבין במשפט, במושג בעצם, במצוק הזמנים, אני חוזרת שוב למושג הזה. למה לא מחזירים את ה... למה לא מסתכלים על המילה, מבחינים מבחינת הפירוש, ממש, ממש הפירוש הכי ברור שלה, למה צריך לחשוב אולי הכוונה, אומנם זה מילים של... כן. הפירוש הכי ברור הוא הפירוש שאנחנו נוהגים להשתמש בו, מה זה הכי ברור? אבל אני חושבת שמעניין, לפחות לכל יועץ לשון וגם לכל מי שכותב בעברית, שידע את המשמעות המקורית המקראית, כן? שהיא כל כך אחרת, היא כל כך שונה. מה אתה אומר? אני לא אומרת, שוב, אני חושבת שהדגשתי את זה. אני לא אומרת שאם תמצאי בצוק העיתים נעשו שינויים כאלה וכאלה, כמו שכותב ביאליק, ברור שאני לא אסכן את זה, אני לא אשנה, אני לא אומר זאת שגיאה. אבל אם מישהו מחליט לכתוב היום את הצירוף המקראי בצוק העיתים, את שומעת שהמוזיקה היא אחרת לגמרי, זה ביטוי אחר, כן? כאילו הייתי אומרת, במצוקה הזמנים, בצוק העיתים. אני לא מתקנת פה, אני רוצה שיהיה ברור, אני לא מתקנת, אני רוצה לפקוח עיניים, אני רוצה שמי שיועץ לשון, עורך לשון, יכיר. אני שנים עבדתי ולא הכרתי. ברגע שהכרתי, הבאתי את זה לציבור, כי חשבתי שכדאי שידעו. אז חשוב שידעו את המשמעות המקורית, ולעורכי לשון זה חשוב במיוחד. אני מקווה שאני עונה לך, כן? כיוון שאם הם לא ידעו, ומישהו משכיל ויודע אתה העורך, תתקן לו את זה, זה לא מכובד, עלולים לפטר אותך. אז לכן, זה כל מה שאני אומרת. אני אומרת, בואו נכיר גם את הביטוי המקורי. לא אומרת ככה, נשתמש בו היום. אני מקווה שהבנתי, אני מקווה שהבנתי את השאלה. טוב, תודה. שאלה אחרונה נראה לי, אחסה, בבקשה. כן, שומעים אותי? כן. כן. לאחרונה אני שומעת יותר ויותר, סופרלטיבים עם מגבירים, כמו נהדר מאוד, או מאוד מצוין, או דברים כאלה, זה ממש צורם לי, זה נראה לי לא שייך, כי סופרלטיב הוא לא, אין לו את כל המילים כמו מאוד, ו... איך קוראים לזה? זה מגבירים, נכון? איך קוראים לזה? אז השאלה למה, אם זה... תראי, זאת שאלה, טוב מאוד זה בסדר גמור, נכון? כן, נכון, אבל טוב זה לא סופרלטיב, כאילו. למה לא נהדר מאוד או נפלא מאוד? זה לא רגיל, פשוט לא רגיל. אבל לא, אבא זה בעיה. מה, אני אגיד מצוין מאוד? מה, כאילו? לא, מצוין מאוד אולי לא, כי זה כבר ברמה הגבוהה. אני לא אכתוב נהדר מאוד. אני לא אכתוב נפלא מאוד, זה לא בלשון הטבעית שלי.
זה צורם. אני לא רואה את זה, כן? לא, או שזה אולי מעיד שזה נחלשו הסופרלטיבים, כבר לא. כאילו, לא יודעת אם זה סופרלטיב, תראי, במה נהדר הוא סופרלטיב יותר מיפה. אני, אגב, אני לא רואה את זה. אני לא רואה בזה בעיה עקרונית, אבל אני לא רואה את זה בשימוש. אם תמצאי את זה פעם בשימוש, אני אשמח אם תשלחי לי. אני הייתי אומרת למי שכותב את זה, תשמע, זה לא רגיל. אם אתה רוצה, לא כותב, אלא מדבר ככה, אני לגבי... מדבר? נהדר מאוד? דברים כאלה מהסוג הזה. זה קצת משנה. נכון, זה משהו, יש בזה איזה סוג של סתירה, אני חושבת, כי זה אמור להיות בקצה הסקאלה, ולא עם... אין לי כל כך תשובה על זה, כי אני לא מכירה את השימוש הזה. אני חושבת שעקרונית, אם יתחילו כל עם ישראל להגיד נהדר מאוד, אני לא רואה בזה בעיה עקרונית. אבל זה היום נשמע צורם, כי זה לא מקובל. ומאיר פה אלי הוא שנון, שהעיקר שיגידו אותם מאוד אחרי התואר, זה נכון. דרור המזרחי, בבקשה. אני נהדר מאוד, יתר מאוד. מעצים הזה באת תמיד אחרי התואר. טוב, יש אפילו פה שאלות, אבל אני לא מספיקה. לנצח את המשחק, אבל הייתה שאלה קודם לפני. לא רגע, דרור המזרחי, שנייה, היא כבר פה. אוקיי. אוקיי, אלין מאוד מפריע. שאומרים המון בהצלחה, שמוסיפים את ההמון, ואנחנו רואים, שומעים את זה בטלוויזיה, אין, הקריינים לא עובדים... מיכל פרנקל כתבה דבר מעניין, רגע, חבל שאני לא מספיקה לראות... אני אגיד לך... מפרופסור פליישר, שאמר דבר נפלא מאוד, באמת, כששומעים את זה בהקשר, מפי אדם משכיל, והניסוח כולו יפה, אני לא רואה שום בעיה לומר נפלא מאוד. למה לא? נפלא מאוד. אני שואלת אם לא, אם הקריינים בטלוויזיה, אלה שלא יודעת, מנחי התוכניות, לא בודקים להם את ה... לא יודעת, לא מאירים להם על הדבר הזה, זה יותר ויותר תופס תאוצה, המון בהצלחה, במקום המון הצלחה. אני מסכימה. המון זה מילת כמות. סליחה, אני ענה. קודם כל גם לי זה מפריע, אבל אפשר להבין את זה, כי מה שקרה פה זה מעניין. אתם יודעים, יש הרבה דברים שאנחנו אוהבים לתקן, אבל הם מעניינים מבחינת התפתחות הלשון. מה קרה פה? הביטוי בהצלחה קפה. הבית קפה לתוך הבגל, כן? אז היה בהתחלה המון הצלחה, שזה גם כן ביטוי מדובר, אבל אי אפשר ממש לפסול אותו, או הצלחה רבה. והיום, כן, הביטוי בהצלחה ולא מבינינו חשים כבר את הבית הזאת, אז אנחנו מאחלים המון בהצלחה. לא הייתי מאשרת את זה. לא, אני הייתי מתקנת את זה, כן? אני מסבירה, אפשר להסביר את זה, אבל אפשר לנסות להימנע מזה. עד שאולי יום אחד, עוד 50 שנה, יגידו אותו, גמרנו. הביטוי בהצלחה קפה, לבית אין שם שום ערך, היא חלק מהמלוא, ואפשר להגיד המון בהצלחה. היום אני לא הייתי מאשרת, מסכימה איתך. שאלה אחרונה, שלומית, בבקשה, ובזאת נסיים. רציתי לשאול, סליחה, על צירוף שאני שומעת הרבה, התראות לפיגועים. אני חושבת שמתרים על משהו, וצריך להיות התראות על פיגועים. רציתי לשאול מה דעתך. כן, כן, זה היה גם כתוב, נכון, רציתי לענות על זה. לא, אני חושבת שהתראה, היא מצריכה את המילה על, את צודקת. כן, אני, כשאת... שומעים איתים התראות לפיגועים, זה נשמע לי באמת מוכר, זה מדי פעם שומעים את זה, אני חושבת שאין לזה הצדקה, אני הייתי מקפידה על התראות על פיגועים, במיוחד זה תיקון נכון, וגם תיקון שאיננו מפריע כלל וכלל, זאת אומרת, עורך שתגידי לו, אל תגיד לפיגועים, תגיד על פיגועים, התראות על, התראות על, יקבל את זה בקלות רבה, לא תהיה שום בעיה, אני מסכימה איתך. טוב, ניקח מהשיחות אחד ובזאת באמת תמנו, מישהו שואל מה דעתך על אני הייתי אבי כהן, נגיד שדר בסוף התוכנית, אומר אני הייתי, הנה עכשיו, אני הייתי רות אלמגור רמון, תודה לכם, מה את אומרת על זה? אני לא אוהבת את זה. תראו, המגישים של תוכניות תרים אחרי ניסוחים, כן? אז ממציאים כל מיני דברים, אז... אני תמיד, אם אני מגישה משהו, אם, אני כבר לא עושה את זה, אבל
אני אומר כאן, הכאן הזה נכנס והוא יפה, כן, כאן X. עכשיו, זה נמאס עליהם, הם רוצים משהו חדש, אז אני הייתי, אני לא אוהבת את זה, אני חושבת שאין את זה. אינני אוהבת זאת. כן, אינני אוהבת. אני חושבת שאין לזה מקום. אגב, לא הסברת למה את האין הזה את קצת מוותרת, זאת אומרת, למה זה את מוותרת ודברים אחרים לא? אין לזה, איך אתה תסביר את המבנה המוזר הזה? לא עוד מדבר על זה, אני אומר, למה על אין שמישהו שאלת אותך, אמרת שאת בעצמך לא מקפידה, ואת יותר מוותרת על זה, ולעומת דברים אחרים שאת אומרת, לא, על זה אני כן מקפידה. אז למה ויתרת על האין הזה, שהוא כאילו תשתיתי במערכת, בינוני, הווה? אני לא ויתרתי, אני חושבת שאתם דנים אותי בצדק. לחובה, אני חושבת שאני צריכה לומר, אינני חושבת, זה פשוט קשה לי, זה קשה לי. תכף אני אומר, נצח את המשחק, מי ששואל, אני תכף אגיד, דווקא רציתי לדבר על זה היום, אבל החלטתי בסוף לא, אז אני אומרת, אם מישהו תפס אותי בזה שאמרתי, אני לא אוהבת במקום אינני אוהבת, צריך לקבל את זה היום בעברית החדשה, כי אין ברירה, כי זאת העברית המדוברת, זאת העברית המדוברת. אבל כשאני מרצה לפניכם, היה יפה מאוד, אילו יכולתי את כל הלא האלה להאמיר באין. זה פשוט נון שלי, לא טוב, כן? אבל אני אומר, בשידור אני לא, בפרסומות, בשידור אני לא אתקן את זה. כיוון שזאת העברית המדוברת, ואי אפשר, ברגע שעוברים לאין, מגביהים מאוד את הלשון. כן? אתה שאלת את זה יוסי, יוסי פרץ שאל את זה? שאל את זה. כן, יוסי. אבל אני אומר, כן, אותי דנת נכון, אני הייתי צריכה לדבר כך, וקשה לי, תודה. אבל בשידור אני אבטר, ואם ירם, אתה שואל למה, כיוון שזה עברית מדוברת עד כדי כך שכל אין כזה מגביע את המשלב, וזה קשה מאוד. מה עוד הרציתי כולנו? אני רוצה להגיד לנצח את המשחק, ובזאת באמת נסיים, לנצח את המשחק וזהו. טוב. לא, רצית לנצח את המשחק. תודה רבה לכם על ההקשבה, תודה רבה. לא, רגע, רותי, רצית לדבר על לנצח את המשחק, ואז... נכון, נכון. כן, ואז. אני אומר, אז ככה. אני חושבת שאין מקום לנצח את המשחק, ויש, זאת... אנחנו משתמשים בהצלחה של אנגלית. אני מניחה שהשפה המשפיעה פה היא אנגלית ולא שפה אחרת. To win the game, to win the elections וכו', אז מתרגמים מילולית גם את מילת היחס ואומרים לנצח את הבחירות, לנצח את המשחק. אני נגד זה, קשה לי לשכנע את כתבי הספורט, אף כי הם קהל ממושמע, הם היו נהדרים במונדיאל, הם כל רגע שלחתי להם הודעות לשם והם שינו מיד, וגם מי שאמר לנצח את המשחק מיד הערתי לו והוא שינה, אבל זה מאוד טובו בלשונם. אבל אני רוצה לדבר רגע על לסרב פקודה, שזה בדיוק אותו הדבר, כי התכוונתי לדבר על זה, ונדמה לי שאני גולשת בזמן, ובסוף לא דיברתי. אז זה אותו הדבר, כן? לסרב פקודה, to refuse an order. ומעניין שזה רק בביטוי הזה, כי מי נאמר, הוא סרב לבקשה, לא נאמר, הוא סרב בקשה, הוא סרב את הבקשה. נאמר, בכל הסירובים אנחנו מקפידים על סרב ל, זאת מילת היחס המוצרכת. ואילו בלסרב פקודה, אנחנו מתרגמים מילולית גם את ההצרכה. ואנחנו לסרב פקודה, אז אנחנו מתקנים לסרב לפקודה. אבל אני רוצה לומר, יש פה משהו עקרוני, לא צריך לגרור את התיקון הזה לשם העצם. מישהו כותב, אולי לנצח את היה יכול להתפתח בתור העברית, נדמה לי שלא. אולי היה יכול, כן, אולי. אבל זה לא קרה. זאת השפעה, אין שום ספק שזאת השפעה שלנו. אבל לא צריך לגרור את התיקון אל הסמיכות. סירוב פקודה, אני מאשרת. אני יודע, אבל כבר יש שם פרסום של המעטות שבהן שומעים את המעטות. אני יודעת שתתעלמים מהערות, כי... הערות מאוד חשובות. מי שרוצה מוזמן לכתוב אליי, רם, אתה יכול לשלוח את המייל שלי ואני אענה. אבל אני רוצה לומר, יש לנו, אנחנו יורדים אל הבור, נכון? אנחנו לא יורדים את הבור, אנחנו יורדים אל הבור. אבל כתוב יורדי בור. ויש עוד, אני עכשיו לא הכנתי את הדוגמאות, יש עוד דוגמאות.
והשמיכות, אני קוראת לזה, השמיכות בולעת את מילת היחס. כן? יש עוד דברים שבולעים את מילת היחס, אבל השמיכות היא אחד מהם. ולכן אני אגר לשרב לפקודה, אבל אני לא אתנגן לשירות פקודה. כן? אז יש לזה עוד דוגמאות שאין לי כרגע איתי, אבל פשוט תחשבו על זה. בליעה של מילת היחס, השמיכות, מה זה נקרא בולעת את מילת היחס? כאילו מילת היחס כבר נמצאת בתוך מבנה השמיכות, אנחנו לא צריכים לומר שירוב לפקודה, אף על פי שאנחנו כן צריכים לומר, צריכים, כן? ובשידור נכון, נראה לי צריך לומר לסרב לפקודה, אבל אפשר לומר שירוב פקודה. יציאת מצרים נהדר זה דוגמה מצוינת, נכון? יציאת מצרים, ויש פה הלא כאילו בלועה בתוך השמיכות. אולי זה לא ניסוח כל כך משביע רצון, אבל ככה אני קוראת לזה. טוב, תודה רבה לרות אלמגור רמון, אני מזכיר שזה מוקלט, יעלה לאתר לשון ידה. מי שרוצה עוד מרותי, כי לא הספיק לו עכשיו ובצדק, אז אני מזכיר שריאנתי את רותי לקולולושה, פרק שלם, זה היה חי בבר, בטח רותי זוכרת דברים טובים מהפרק הזה, כי אני מאוד נהניתי. אפשר למצוא את זה בספוטיפיי, ועוד ועוד ועוד, את הקולולושה, ואני רק מזכיר שההרצאה הבאה היא לא בעוד שבועיים, אלא בעוד שלושה שבועות, הרצאת זום, מאת דוקטור אורלי אלבק, שגם נמצאת פה, בנושא קטיעות תחביריות במקרא, ככלי להבנת פשט הכתוב. רותי, שוב תודה רבה, תודה ללובה. תודה רבה לכם. תודה לכולם, תודה ליראה. רותי, תודה רבה. תודה ללובה, תודה. תודה.